וכלבוש פאה נוכרית, כמה זה רחוק ומתועב בעיני השם, אך שאך לחשוב שבזה יוצאים ידי חובה כיסוי ראש שהוא עניין של צניעות, ופה הרי זה פריצות יותר מאשר צניעות, ובפרט בפאות של זמננו, שהגאון רבי גדליה נדל שליטה אמר שאפילו אם נאמר שבדורות הקודמים לא היה פוסק שאסר את הפאה הנוכרית, הרי בדור הזה לא יהיה שום פוסק שיתיר את הפאה הנוכרית, לרוב פריצותה בסתירה גמורה לרצון השם יתברך. אבל ידוע נדע, מה שאמר הבבא סאלי לנכדותיו שהחלו ללבוש פאה נוכרית. אם הבבא סאלי הקודש קודשים אמר את זה בלי ספק, זה נכון ואין פה שום גוזמה. ואם כן יוצא שבעולם הזה, לפי דמיון היצר, ההבדל בין פאה למטפחת זה הבדל של יפה או פחות יפה, אבל בעולם האמת, ההבדל יהיה בין מאות שנים גיהנם למאות שנים גן עדן. ולא עוד, אלא שאנחנו קונים את הגיהנם הזה בכסף, הרי זה אש, ומי לא מפחד להכניס את הידיים לאש? איך נמצא ידינו ורגלינו בבית דין של מעלה, השם יצילנו. ולסיום, אספר מעשה נורא, עד מפי עד, עד בעלת המעשה שקרה לפני 4 שנים. אמא ו3 מילדיה נפטרו בתאונת דרכים בבני ברק, והדבר עורר אז אבל וצער גדול, והנה אחר זמן מה, נתגלתה האמא שנפטרה בחלום לאחת מבנותיה שנשארו בחיים ואמרה לה, תדעי לך שהפאה הנוכרית מעוררת כתרוג גדול בשמיים ומעוררת את הדינים והצרות לבוא לעולם, ותדעי לך שכל מה שיראה לי כך זה בגלל שהלכתי עם פאה נוכרית. לכן הנני מזהירה אותך מעתה שתרחיקי הלבוש הזה מעלייך. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.